אחד הכוחות של היצר הזה, העבודות שלו, הדרכים שלו, זה לפרוץ גדרות וגבולות. מכיוון שברגע שהוא גורם לנו לפרוץ גדרות וגבולות, אז נפרצו הגדרות, זה עד אין סוף זה הולך. כביכול עד אין סוף. זה הולך ויכול להתקלקל ולהתקלקל עוד ועוד. מה אנחנו צריכים לעשות, מה עלינו לעשות בדבר הזה? להילחם כנגד הפריצת גדרות, אנחנו צריכים להקים גדרות. אנחנו צריכים לבנות גדרות. כיצד אנחנו מקימים גדרות? גדרות זה כאשר אנחנו מגבילים את עצמנו. פירוש הדבר שאדם נותן לעצמו משימות. הוא אומר, תאווה כזאת, בחינה כזאת, אני עכשיו מוותר עליה. ולוותר עליה זה לאו דווקא אפילו לוותר לגמרי. למשל, אדם יושב לאכול, ויש בדרך כלל בארוחה ממוצעת 4 שניצלים על הצלחת, עוד בערך 300-400 גרם תפוחי אדמה וכן הלאה. ואדם רוצה לאכול, באמת הגוף צריך לאכול, אבל לאכול במתינות, לאכול בהתאפקות, לאכול בשליטה על האכילה. ואחת העצות זה שאתה רוצה לאכול, תחכה 30 שניות. אחר מכן תיקח נגיסה אחת, תחכה עוד 15 שניות. כשעושים את דברי התאוות שאנחנו חייבים לעשות אותם, כי הם חלק מהמציאות שלנו, חלק מהחיים שלנו. אבל אם אנחנו עושים את זה בהתאפקות, על ידי זה אנחנו בונים בתוך הנפש שלנו גדרות מפני היצר הרע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.